מאוד כיפית. רוצה לי חשוב לקנות הכל לסלון. יש כאלה שזה רוגע ויש כאלה שזה שערה. בדרך כלל שואלים אותי מתי התחלתי לצייר. אז אני אומרת שזה התחיל מתי שנולדתי. אז אמא ואבא, תודה רבה לכם. פרי, אומנית אמיצה בשימוש בצבע ובגודל, בעוצמה ובאופטימיות. פרי לוקחת אותנו לפנטזיית הצבעים מעבר למדעי. ומנסה להוכיח ויזואלית שהאותות שבצבעים הם אכן קיימים והם חלק מהחיים. תודה רבה.